מה קורה אנשים? היום אני אראה לכם על מיינקראפט, על מלא דברים השגתי. אני אסביר לכם איך זה קרה. אגב, גם עשיתי צ'יינט ומה חיסלתי פה אנדרמן או משהו כזה, כבר לא זוכר. ויש לי סוס ותראו כמה דיימונד, תראו סטאק של 64, תראו כמה. ויש לי 4 דיימונד, יש לי תיבת סף, חזר עונה, זה קשה, ובוכתה של יהלומים. יש לי באמת מלא יהלומים. יש עליי, כמובן שאני סקין, יש עליי קסדת יהלום, מגן יהלום. הרגע עשיתי אותם. מה שקרה זה דיברתי עם חבר שלי בסקייפ, כאילו לא הקשבתי למה אני עושה. חפרתי והתחלתי לחפור, ואני לא רואה, פתאום אני אומר, טוב, אני חייב לצלם סרטון, ופתאום אני קולט שאני זה זהב וזה, אני אומר, WTF, איך כל זה ולמה כל זה. אין, באמת יצא לי דברים מה זה קטלניים. מצאתי מערה אחת מגניבה, הפכתי שם עליה הכל. הייתי גם על, כמו שאתם רואים, הייתי לא על מצב שום דבר, מצב שלווה. הכי קל. אני הפך את זה לנורמל. טוב, ממשיכים. מה שהיום אני אסביר לכם זה, תראו כמה חרבות, כמה דברים מדיימונד. חרבות וזה, מיליון דברים מדיימונד עשיתי. עכשיו אני אסביר לכם. רגע, אני קודם צריך להכין עט מדיימונד. אין מה לעשות, צריכים לבזבז לפעמים את הדיימונד. אוקיי, אני אצטרך מקלות, 2 מקלות, וחבל שאי אפשר להכין מקלות דיימונד, זה היה דווקא קול. ואז היה אפשר להכין גם זה חץ וקשת דיימונד, זה היה דווקא מגניב. הנה, עט דיימונד. אוקיי, אני הולך לצוד. שרוצה יכול לבוא להסתכל איך אני צעד. ככה, סליחה רבון. נפתח את הדלת ונלך לצוד טיפה. נסתער על הרעש. שיט. שהתאמצתי לקחת את הקריפר הדפוק הזה. פרות. שנייה, לא נפלתי לתהום הזה שזה פעם היה הבית שלי. אגב, יש לי שם, אני שיניתי את הבית שלי ועשיתי בית של צ'סטים. מי שלא יודע מה זה צ'סט, זה תיבה. הנה, שנייה יעלה. יש פה טיפה צ'סטים. ממש טיפה צ'סטים. לפיד אזולה יש פה. בלוק אזולה. אבל למי אכפת? יש לי דיימונד בלי סוף. מצאתי אותם בפרק הקודם שאני הסברתי לכם על איך לעשות, איך למצוא דיימונד בדרך הכי קלה. אז חיסלתי בוכטות של דיימונד. בפרק הקודם מצאנו דיימונד, אז בפרק הקודם גם הכנתי קצת חרבות. לא, אל תיכנס אליי הביתה, מטומטם. קורא, אתה נפצע? היה מניאק. לא מצליח לראות עלייך. קריפר. לא ליד הבית. בן של מניאק. טוב, ניקח את ה-XP. כל הזמן היה לי כבר איזה 30 XP, ופשוט חיסלו אותי. כל הזמן הורגים אותי והלך לי כל ה-XP. זוז, מה נראה לך? מי אתה? 2 מכות חסר אותך. קריפר! טוב, מה זה? העיף אותי לשמיים המניאק. קריפר החרה הזה. תמיד ליד הבית שלי מתפוצץ קריפר, אז זה חרטה?
אוקיי, נלך. אגב, אני עשיתי העתק בשביל למצוא, עשיתי העתק מדויק של הזה, השם הזה, השמירה של זה, ועשיתי פשוט על יצירתי, ומלא חיפשתי פשוט דיימונד בלי סוף, ושם זה קל למצוא דיימונד. אז חיפשתי אם זה דיימונד, ואז פשוט זכרתי לאן הלכתי ומצאתי דיימונד. זה גם רעיון לחפש ככה דיימונד. טוב, הנה, ככה חזיר. זה הפרק האחרון שאני עושה לפני שאני טס, חברים. מי שרוצה, עשיתי, כאילו, אני אעלה אותם בזמן שאני אטוס. יש לי מלא פרקים, אז אני אצליח להעלות אותם דרך הפלאפון. אני אעלה מתוך הפלאפון את הפרקים הישנים שלא הספקתי להעלות, כי היה לי מלא תוכניות וכאלה. אז לא היה לי פשוט זמן להעלות. אז אני אולי במטוס יעלה אותם, נראה, לא בטוח. בואו נעשה חזיר שהוא לא מבושל, הוא בכלל לא נותן רעב, טוב, נעשה טיפה דשן. 3 דשן. בזבז אותו, אני לא צריך הרבה. מה קורה לפטריה? לא, פטריה לא גדלה כמו חר. איך הרגים אותם, את החרות הקטנות האלה. בוא נתפוס אחד. תראה מה יש לי. וואו, יש לי משהו שאין לך. טוב, אני צריך עוקף ודחוף. אני יושב על החר הזה. טוב, אני אראה לכם איך משיגים. אגב, אני יכול גם להשתנות ל-game mode, אבל זה לא פה, אני צריך לשנות עכשיו לאנגלית, זה מלא זמן. כנס. נחתוך את זה מהר. יופי. טוב חברים, אני רק הראיתי לכם כמה דברים יש לי מדיימונד. עד כאן הפרק מהלום שלנו. נתראה בפרק הבא בעוד שבוע. יאללה ביי. אוי שיט, שכחתי לעשות את הדיימונד.